כיף לך בבית? איתן! איתן! איסה נתפזה עושה. ממש סורה. איזה צבחות. שיאו. אתה הולך לאיבוד? וואו, אתה הולך לאיבוד? הלך באיבוד! הלך באיבוד! איתן, מה אתה עושה? הלך באיבוד! הולך לאיבוד? מאיפה יודע את המילה איתן, מה אתה עושה? אתה הולך לאיבוד? מה אתה עושה? איתן, אל תלך לאיבוד. מאיפה בא לך עכשיו הולך לאיבוד? תלך לאיבוד? אבל אז אתה לא תמצא יותר את אבא, אין יותר אבא. אם תלך לאיבוד, אתה תאבד את אבא. את הולכת לאיבוד? אני אומר לו שאם לא אתן לי יד, הוא ילך לאיבוד. מזה בא לו עכשיו סורה. הולך לאיבוד. מרים בלוק בקלות. איתן, אתה מרים בלוק בקלות? זה סורה. מספויזו. הוא לא נח, אה? כן. איתן, לא לרוץ, אתה טיפול. לך לאט, לך לאט, ללכת. לא לרוץ, יהיה לך בובו גדול. אתה זוכר שקיבלת בובו בראש? שרצת? לא לרוץ, שלא יהיה לך עוד בובו. איתן, תמיד יש שיקה למאיה. איתן, אתה רוצה עוד לימונדה? כן, למה שיקה לך איתן? איזה מוגלי. תגיד לאבא, מוגלי. איתן, תגיד מוגלי. תגיד מוגלי.